שלום לכם מאזינים וצופים, אנחנו עם פרק חדש של סקולקאסט, הפודקאסט של התאחדות הספורט לבתי הספר, והיום אני בן מיטלמן עם הכבוד לראיין שני ספורטאים גדולים והיום מאמנים גדולים, שירה עליון, היי. אהלן, מה העניינים? עידן מימון, מה קורה? הכל בסדר, תודה. אז היו לנו כבר שני גברים בפרק הראשון, שתי נשים בפרק השני, היום אנחנו הולכים על גם וגם, והכי כיף בשבילי תמיד אגב, זה לראיין מאמנים, לנסות להיכנס קצת לראש שלהם, איך הם עובדים, איך הם מקבלים החלטות, הקשר עם השחקנים והשחקניות, אז אנחנו נדבר על זה בזמן שיש לנו היום, וכמובן כמו תמיד נטבל ונערבב הרבה זיכרונות שלכם מקריירת התיכונים שלכם, כמובן כמו כל המרואיינים שלנו כאן, הייתה לכם קריירת תיכונים עשירה, התחלתם בעצם את הספורט מגיל מאוד מאוד צעיר, אז היה לנו בפרק הראשון כבר ספורטאים נהדרים, עדיין ספורטאים פעילים, יוגב אוחיון, כדורסל, עמרי שוורץ, כדורעף, בפרק השני דיברתי עם שתיים שאת מכירה מצוין, לירון כהן ושרון זאבי, שחקניות נבחרת ישראל בכדורסל לשעבר שניון בתפקידי ניהול, והיום כאמור אנחנו פותחים צוהר לעולם של מאמנים. למי שלא מכיר, שירה שחקנית נבחרת ישראל לשעבר בעצמך, ובשנים האחרונות מאמנת, היום מאמנת אליצור רמלה, שעושה עכשיו דהירה גם בזירה האירופית, מקווה שתצליחו שם. עידן מימון, אגדה של... למה את עושה אחריך? תמיד אחריך. עידן מימון, אחד מגדולי הכדורידנים, אם לא ה, אגדת מכבי ראשון. רציתי לראות את התגובה. הפועל ראשון, מלך השערים בכל הזמנים, בליגה שלנו. אז בוא נתחיל בלשאול, למה אתם מאמנים בעצם? כי תמיד שאני שואל מאמנים, תמיד אומרים לי שזה סבל נוראי. זה לחץ, זה כאב ראש, זה קשה. מה את אומרת, שירה? אני אומרת שקודם כל התפקיד הזה להיות מאמן הוא כל כך רחב, יש לך דינמיקה עם שחקניות, במקרה שלי, עידן שחקנים במקרה שלו, יש לך דינמיקה עם הנהלות, עם תקשורת, עם קהל, במקרה של רמלה, עם מאמנים אחרים, עם קבוצות אחרות, יש כל כך הרבה סביב המקצוע הזה, לא יודעת, כנראה שנולדנו לסבול, כי אני תמיד אומרת, הרגעים של המאמנים הם לא תמיד בשיא ההיי ורגעים שמחים, הרבה רגעים שהם לחוצים, הרבה רגעים שאתה מתמודד עם הפסדים, ושחקניות לא מרוצות, לא מדקות ולא מהמעמד שלהם, והנהלות לפעמים לא מרוצות, יש בזה המון, זה תומן בתוכו המון דברים, אבל בסופו של יום אנחנו אוהבים את זה, זה דרייב, זה פשן, אתה מגיע למשחק, זה כמו שחמט שאתה משחק מול המאמן או הקבוצה היריבה, זה למקסם את היכולות של השחקניות, גם ברמה המנטלית, גם ברמה המקצועית, וגם אתה מרוויח לא רע בסופו של דבר, כי אני תמיד אומרת, אני גם עושה משהו שאני אוהבת, ואני מקבלת על זה כסף. נגיד השנה ברמלה, כשיש לך קבוצה כל כך טובה, נדמה לי 100% הצלחה בליגה עד עכשיו? כמה משחקים? עשינו איזה... תפוק, עידן. תפוק בשבילה. עשינו 8 משחקים, עוד 5 משחקים בגביע ווינר, ועוד 2 משחקים באירופה, סביבות ה-13 משחקים. באמת מאזן מדהים. אז נגיד בעונה כזאת את נהנית יותר, כשהכל מצליח, או שה... או שהקושי והסבל הוא באותה מידה, כי תמיד יש מה, על מה לעבוד ותמיד יש כאבי ראש. קודם כל תמיד יש כאבי ראש. אני חושבת שלהחזיק קבוצה ברמה של רמלה, עם שחקניות, עם ותק ועם מעמד ועם אג'נדה, ושכל אחת גם מסתכלת על עצמה ולחבר אותם תחת מטרה אחת, זה לא דבר פשוט. אז אתה יודע, כל קבוצה נתקלת עם הקשיים שלה או עם האתגרים שלה, אבל אני לא רואה את זה ככה. אני באה לעבודה כל יום ואני רואה איך אני מתכוננת ליעד הבא, למשחק הבא, ואיך כמו שאמרתי מקודם, אני עוזרת השחקניות שלי תוך כדי תנועה להיות טובות יותר, כי בסופו של יום, האינדיבידואל מרכיב את הקבוצה. אז זה לא מספיק רק שהקבוצה תהיה חזקה, צריך גם לשים דגש על האינדיבידואל, וזה מה שאני משתדלת לעשות ביום יום שלי. עידן, ספר אתה בתור שחקן, שהיית באמת הטוב ביותר בדורו, אולי הטוב אי פעם, עם מעמד כל כך חזק, ולעשות את הצעד הזה, להפוך להיות מאמן, זה גם לא החלטה פשוטה, במיוחד שבמקרה שלך גם, יש לך גם פרנסה מעבר, יש לך חיים וקריירה, זאת אומרת, אתה לא היית חייב את זה. כן, ברור, אצלנו קודם כל זה מאהבה. כמו ששירה אמרה, אנחנו עושים את זה מאהבה, כי אנחנו מאוד מחוברים למה שאנחנו עושים. אני מגיל 7 בכדוריד, למעלה כמעט 40 שנה, כשהתחלתי לשחק, ואם היית שואל אותי במהלך הקריירה, אם אני אהיה מאמן, אז אף פעם לא אמרתי שאני אהיה בוודאות מאמן. גם תמיד ההשוואה הזאת לשחקן למאמן, אומרים תמיד ששחקן גדול, קשה לו מאוד להיות מאמן גם גדול. למה? כי תמיד אתה מצפה מהשחקנים שלך לעשות דברים שאתה עשית. נכון. וזה הייתה הבעיה שלי גם בתחילת הקריירה בתור מאמן. אז אני נכנסתי לתפקיד האימון במהלך עונה, ששיחקתי גם שחקן וגם מאמן. זה קרה בגיל 42, שזה היה קו אדום מבחינתי.
אני אמרתי כל הקריירה, כל הזמן, אם אני אמרתי, אמרת, זה לא יקרה. זה לא יקרה, בוודאות זה מה שאמרתי. וזה מה שקרה. כי ידעתי שאי אפשר לעשות את זה. ובמהלך עונה, המאמן הזר שלנו פוטר, וכשאתה באים אליך מהבית שלך, ממקום שאתה כל כך מכבד את האנשים ואוהב את האנשים, אתה לא יודע להגיד לא, אז הפכתי להיות מאמן ושחקן. ולמעשה זה גם מה שקרה לי לפרוש, כי בסוף אותה עונה גם פרשתי. אני לא בטוח שאם לא הייתי הופך למאמן באותה עונה, הייתי פורש. כי מבחינת יכולת, יכולתי להמשיך לשחק, וגם היום אני יכול לשחק. עשו לך טקטיקה. אז זה לא משנה. אבל אני אומר לך שאני נכנסתי לתפקיד המאמן בדרך שהיא הרבה יותר קשה, שזה לשלב מאמן ושחקן. ובאמת בחצי שנה הראשונה זה היה מאוד מאוד קשה לשלב את זה יחד, ובאמת אחרי זה פרשתי, ובשנה שנתיים הראשונות שהייתי מאמן, עדיין הסתכלתי בתור שחקן. וזה גם מה שגמנה ממני להתחבר יותר לשחקנים, כי מי שלא היה שחקן לא יכול להבין מה זה להיות מאמן. וזה קשה מאוד לעשות את זה, כי אתה צריך להסתכל מזווית, להסתכל על השחקן ולחשוב מה עובר לו בראש. מאמן זה לא רק מאמן, מאמן זה פסיכולוג, מאמן זה מנהל, מאמן זה מנהל את כל המערכת, צריך להיות אחראי ל-15 שחקנים, למצבי רוח שלהם, איך הם קמים בבוקר, למה הם באים לאימון בלי מצב רוח, עם מצב רוח, לנהל אותם, להביא אותם מוכנים טקטית, זה בכלל משהו אחר, זה עבודה 24/7. ואתה עדיין מרגיש את התסכול הזה כשיש לך שחקנים בקבוצה שלא יודעת איך יכולות שהיו לך? לא, אני כבר לא שם, אני כבר לא שם, לגמרי לא שם. היום אני מסתכל בזווית של מאמן נטו, אני אוהב את מה שאני עושה. גם אם יש רגעים של סבל, ויש לא מעט רגעים של סבל, זה תפקיד שהוא דורש ממך, ותמיד בהפסדים אנחנו לוקחים הרבה יותר לב, אני בטוח שגם שירה. יש מאמנים שברגע שנגמר המשחק, אומרים, אוקיי, מסתכל במשחק הבא. אצלי זה לא ככה. אני לא ישן בלילה, אני הולך לראות וידאו, אני מנתח את הוידאו, יומיים אחרי זה אני מראה לקבוצה וידאו של טעויות, לא כל מאמן עושה את זה, אני אומר לך את זה בוודאות, אחרי זה אני כבר עובר למשחק הבא ומכין וידאו, זה התעסקות יומיומית של 24 שעות, אתה צריך להגיע מוכן לאימון, מה אתה עושה באימון, טקטית, אתה צריך לבוא לשחקנים, לדבר איתם, שיחות אישיות, אינטראקציה עם אנשים, אבל אני אוהב את זה, אני נהנה לאמן, אני אוהב את זה, אתה אחרי ניצחונות, אתה בעי מטורף, אין לך התרגשות כזאת ביום יום. אין לך את אותו פילינג, כשאתה מנצח משחק או לוקח תואר, משהו שאתה בא לעבודה, עשית משהו טוב, זה בסדר, הכל טוב ואפר. הסיפוק שאתה מקבל מניצחון, ושעשית משהו מובא לידי ביטוי, זה סיפוק שאי אפשר להסביר. בגלל זה אנחנו אוהבים את זה, אנחנו אוהבים את זה. אבל זה לא דומה לסיפוק שהיה לכם כספורטאים אחרי ניצחון, או שכן. ההפך, פה יותר, אני אגיד לך למה. כי בתור שחקן, אתה אחד מקבוצה של שחקנים שזכית בתואר. זה לא ספורט יחידני, זה ספורט קבוצתי. אז אוקיי, יש לך יותר, פחות, לא משנה, אבל לקחת את התואר בתוך קבוצה, בתור מאמן. אתה אחראי על כל המערכת. אתה המאמן שהביא את התואר. אי אפשר להסביר את זה, וזכיתי גם באליפות, וגם בשני גביעים, גם בתור מאמן, והייתי בתור שחקן, לקחתי 13 אליפויות, ו-12 גביעים, שאי אפשר לזלזל בזה. בתור מאמן, התחושה שלך היא שהצלחת הרבה יותר מאשר השחקן. אי אפשר להסביר את זה. עכשיו תבין, עידן מדבר על גברים. אתה יודע מה זה לאמן נשים? נשים הרבה יותר מורכבות מגברים. לגמרי. עכשיו, אני גם אימנתי גברים וגם אימנתי נשים. נשים, אני רוצה לראות את עידן מאמן נשים. זה לא הדבר הכי פשוט. אמרו לי שאני מורד את השערות אחרי שני אימונים. אבל זה... בוא, אבל תפרטי, אם כבר את אומרת. אני עושה רגע הפרדה. השאלות עלולות להכניס אותי ישר למקומות של פוליטיקלי קורקט, אז תגידי. אני לא, אני משתדל לא להיות פוליטיקלי קורקט, אני אגיד את מה שאני חושבת. בכלל בשנים האחרונות אני משתדלת יותר להגיד את באמת את מה שעל ליבי ולא לייפות את הדברים. שהתחלתי לאמן יותר ניסיתי ללכת ככה בין הטיפות, אבל הבנתי שהאמת אין כמו האמת ותמיד לשים את האמת בפנים. דרך אגב פיני גרשון פעם אמר, שחקנים הם כמו ילדים, כשהם מסבנים אותם או כשלא אומרים להם את האמת כמו שצריך הם מרגישים, אז עדיף תמיד להיות ישיר ולהיות אמיתי. פיני גרשון, אני אגלה לך סוד, הלך לפעמים רחוק מדי עם להגיד את האמת. אבל דווקא זה משפט שאני מתחברת אליו ומשפט שלקחתי איתי. שים רגע את ההבדל של הרמה הפיזית והאגרסיביות והאינטנסיביות והקצב של גברים ונשים. נשים הן הרבה יותר מורכבות. גברים, אתה יכול לצעוק עליהם, הם מתקדמים קדימה, הם לא זוכרים כבר מה היה. יש להם, המעברים שלהם הרבה יותר מהירים. נשים, הן קצת לוקחות איתם, וזה יותר, המאמן, עידן אמר, הוא פסיכולוג, אז עם נשים זה מקבל הרבה משמעות, הרבה יותר רחבה. אתה יודע, לפעמים אני באה לאימון, יש קצת איזה מקרה עם שחקנית, היא יכולה לזכור את זה אחרי שבוע, שבועיים, בכלל שאני עשיתי כבר את המעבר, ושכחתי, היא לוקחת את זה איתה, ובגלל זה חשוב, אתה יודע, לשים לפעמים את הרגשות בצד, ולהסתכל על הדברים שבאמת צריך כדי להתקדם מקצועית.
אבל להפך, בגלל זה כמאמנת, את לא יכולה לשים את הרגשות בצד, כי... זה מה שאני מנסה להעביר לשחקניות שלי. כן. שהכל, שלקחת את הדברים בצורה עניינית. למשל, עידן דיבר על וידאו. אנחנו יכולים לנתח וידאו, ואז אני אשים את הדברים על השולחן, ונגיד, X, Y וZ, היו טעויות, ככה וככה. אז לפעמים יכולות לקחת את זה למקום קצת רגשי. אז תמיד אני אומרת, בואו ננתח את הדברים, לא איך זה נאמר, אלא תוכן, מה נאמר. ועם נשים אתה צריך להיות הרבה יותר פסיכולוג מאשר עם גברים, כי הייתי גם וגם, ונשים זה הרבה יותר יש מוכן. הבדל, יש הבדל. יצא לי לדבר עם מאמנים שימנו את הנשים שלנו, ואמרו לי, זה עולם אחר לגמרי. זה התעסקות הרבה יותר גדולה, זה להיות הרבה יותר רגיש, הרבה יותר אכפתי, הרבה יותר סבלני. אצל גברים זה אחרת. גם אם נפגעים, אתה מזהה את זה, אבל אתה בא לדבר. אבל כמו ששיר אמר, אתה כמו אבא של השחקנים, אתם מסתכלים עליך, קדמות המובילה, ואתה צריך להיות ישיר ואמיתי. גם יש דברים קשים להגיד, ויש דברים לפעמים קשים, או להיפרד משחקן שהוא סמל בבית, ושחקן שהוא כל החיים שלה באותו מועדון, ואתה צריך להגיד לו שמבחינה מקצועית הוא לא מספיק טוב, זה לא עובד להגיד את האמת. לא ללכת... עשית את זה כבר, אני מבין. לא ללכת מאחורי. לא, אין מה לעשות. אם תהיה אתה, ותלך בדרך שלך, גם מקצועית דרך אגב, אף אחד לא יכול להתערב לי מקצועית. אז יש לי שאלה... אין דבר. אני רואה, דרך אגב, אני רואה מה קורה בענפים אחרים, והיום ההתעסקות בכדורגל זה, איך הבעלים הזה מתערב, ואיך היושב ראש הזה מתערב, לא יכול להיות אצלי. אני אומר לך את האמת, ביום שאם מישהו יתערב לי מקצועית, רגע, אבל יש לי שאלה. כשאתם בונים את הקבוצה בתחילת השנה, כן. אתם לא יושבים עם אני יושב, אני, ביושב ראש, מקשיב, לשמוע סיום מוחות. שני אנשים, אני ביושב ראש, הוא מציע לי את השחקנים, אני מקבל גם הצעות שחקנים. מקצועית, אני מחליט נטו אם אני מעוניין בשחקן או לא. בחיים הוא לא יכפה עליי שחקן. אבל היום, תקשיבו, היום. לא, אבל יש סיטואציה שאתה נכנס לתפקיד, גם בכדורגל בקבוצות גדולות, שזה לא המצב, אומרים לך מראש. חבר'ה, אם אנשים סוטים מהדרך שלהם מקצועית, וקופים עליהם לקחת שחקן שהם לא רוצים, פה נגמר הסמכות שלהם בתור מאמן. זו דעתי. אוקיי, זה הדעה שלי. ברגע, עם זה שירה? ברגע שמתערבים לך מקצועית וקובעים לך גם, ויש הרבה דברים יותר חמורים, שמגיעים גם לקבוע הרכבים. את מאמנת קבוצה שידוע בעבר, עוד הרבה שנים לפני שהיית מאמנת, עוד ששיחק, היה ידוע ומראים איך אנשים, אפילו מרשות העירייה, מקבלים ממש החלטות על מה קורה על הפרקט. אז את מקבלת את הדברים שעידן אומר? אני מאוד מתחברת למה שעידן אומר. אני לא מסוג המאמנים שיכולים להרחית עליי דברים, אבל אני תמיד מכבדת את מי שעומד לצידי. ובוא נאמר, ניקח את הדוגמה ברמלה. בכל מקום שעבדתי דרך, בראשון שזה היה עם רוי סבק, ועם אורה גלאזר ברמת חן, ועם ניסי מוסה ורמי, שהם הצוות שאני מתנהלת איתם ביום יום, אז קודם כל חשובה לי מאוד דעתם. אני לא אעשה משהו שהם ירגישו לו בנוח איתו, כמו שהם מכבדים אותי ונותנים לי את הכלים ואת הכסף ואת התקציב הנכון לבחור את מי שאני רוצה לעבוד לצידי, חשוב לי מאוד שהם ירגישו בנוח, עם הסגל שאני בוחרת. אז עכשיו עם השם, אנחנו מדברים בתחילת השנה, ואם יש כמה שמות שעולים, שהם מטילים וטו, אז למה ללכת נגדם? אני חושבת שאם אנחנו רוצים לעשות איזושהי דרך ביחד, בדרך יפה ביחד. זה ברור, אנחנו לא שם, אני לא מדבר על זה, ברור, אם יש וטו שלא יהיה. בוא נגיד ככה, להנחית על העובדות. אבל מקצועית, מישהו יכול להתערב לך? לא, לא, אבל דרך אגב שנייה, אני יכולה להקשיב לכולם. אני יכולה להקשיב לכולם, ובסופו של דבר אני מקבלת את ההחלטות, על סמך מה שאני רואה לנכון. לא סתם בחרתי עוזרת מאמנת מצוינת, לא סתם יש לי אנשי צוות מצוינים סביבי, ובוא נגיד יותר מזה, גם מישהו בקהל לפעמים ככה באיזה small talk יכול לזרוק לי איזה משהו. תוך כדי משחק? לא, מה פתאום. ככה יכול לראות אותו ויגיד לי משהו, תמיד אני אקשיב. לקחת או לא לקחת, זה עניין שלי בסופו של דבר. מיד נדבר גם על התפקיד של מאמן בליגת התיכונים. את מפרשנת את הליגה הזאת, שניכם שיחקתם בה, אז קצת נדבר על מה זה אומר להיות מאמן של ילדים, או ממש מתבגרים ומתבגרות. עוד שאלה אחת קודם שתמיד מעניינת אותי על ההחלטות שאתם מקבלים כמאמן, ואיך אתם מנהלים את זה. אני מאוד מאוד אוהב לקרוא ביוגרפיות ואוטוביוגרפיות של מאמנים גדולים, בעיקר בתחום הכדורגל, בסוף זה ענף שאני הכי אוהב, סליחה מכל היתר הכדורים. אלכס פרגוסון כתב באוטוביוגרפיה שלו שאחרי משחק גרוע, נפילה, הפסד, הוא תמיד רוצה, עוד באותו היום, כשעולים לאוטובוס או למטוס, לגשת לשחקנים שהוא חושב שטעו, לדבר איתם על זה, להגיד להם איפה היו הטעויות שלהם, מה לא היה בסדר, כי היה לו תמיד מאוד חשוב שיום אחרי זה, באימון של מחרת, תהיה תחושה כבר של דף נקי, של שקט, שכחנו מה שהיה, התחלנו. אז הוא רצה מאוד את כל השגיאות לדבר עליהם באותו יום. מוריניו, שעוד מאמן שאני מאוד אוהב, אמר ההפך המוחלט. הוא אומר, ביום של הפסד, לא, אני לא אגש לשחקנים, אני לא אדבר איתם, הם גם ככה עצבניים, הם גם לא יקלטו שום דבר, אני לא רוצה לדבר איתם. למחרת, נשב ברגוע ונדבר על כל מה שקרה. איפה העמדה שלכם בעניין הזה? תראה,
לא שהפסדת השנה. לא, לא, דרך אגב. שנייה, קודם כל הפסדתי הרבה בקריירה שלי, ואני בטוחה שאני גם אפסיד, וגם השנה אני בטח אפסיד, והפסדים זה חלק מהעניין. גם דרך אגב אחרי ניצחונות, ובואו אני אספר לך את זה בסיפור. אני כשחקנית, ועידן אמר, מי שלא היה שחקן לא יודע מה זה לנהל או מה זה לאמן, ומאמן טוב, ואני חושבת שהיה צריך להיות שחקן כדי לחוות את כל מה שאנחנו חווים בכל קשת הרגשות. כשאתה ב-I אחרי ניצחון, או כשאתה בזעם אחרי הפסד, או אתה כועס, אתה חושב שאתה יכול להכיל נאום של מאמן בסוף משחק, אז אני כשחקנית לא יכלתי לראות את המאמן שלי, ואני מודה. לא לכאן ולא לכאן. צריך לתת ספייס לשחקנים, להוריד קצת את הווליום, להירגע, שכל אחד ילך בבית ויתקרר. כי גם התגובות אחר כך, הן שונות. רציונלי, בטח. אני מעדיפה תמיד לא לדבר בסוף משחק. סתם, גם אחרי ניצחונות וגם אחרי כלום, אני לא מדברת אלא אם כן. אלא אם כן, אני מוציאה, יש לי חריגים. נגיד, אתמול יצאנו לפגרה של שבוע וחצי פגרת נבחרת. אז לקחתי אותם בסוף המשחק, ויחלתי בהצלחה למי שצריך, ואמרנו שלום, או אם יש לי פתאום איזה משחק שהוא חשוב, משחק גביע, אז אנחנו כן עושים את המעבר כבר למשחק הבא, אבל בגדול, כסיסטם, אני לא מדברת אחרי משחקים. תחשוב על זה, שחקן, יש לו כוח להקשיב ולהכין לא, משהו אחרי משחק. לא, גם אני באותו יודע. גם אני באותו יודע, אחרי שהייתי שחקן, בטח אני יודע, ואני לקחתי ללב. שהפסדתי בקריירה ואף פעם לא רציתי לראות אף אחד באותו יום, הייתי מתנתק לגמרי, סוגר את הטלפון, לא מעניין אותי, ככה גם בתור מאמן, נגמר המשחק, שכל אחד ילך לדרך שלו, יום אחרי זה רואים וידאו, מדברים, הכל בסדר, אני לא אוהב לדבר לכם משחק. יפה, אז שניכם מחנה מוריניו בקטע. אנחנו כאלה גם בעוד. אני מחנה עידן מימון. יפה. עידן, אמרת מקודם כמה פעמים שהפועל ראשון זה בית בשבילך, זה משפחה. אתה נולדת בראשון? כן. ראשון זה באמת, כמו שאומרים, זה עיר של כדוריד, זאת אומרת, זה העיר היחידה, אני חושב, בארץ, שהכדוריד שם זה הענף הכי חזק שיש. כן, כי יש לך שתי קבוצות, מאותה עיר, עם אזורים מסוימים שמחולקים בעיר, שמזוהים עם מכבי או הפועל, זה היה ככה עוד בצעירותנו, זה היה עוד יותר, כי היה ממש צהוב ואדום, חלקים של העיר, היית הולך בשכונת גן החום, היית רואה אדום, היית הולך בשכונה אחרת, בערי, היית רואה זה מדהים. ויש שתי קבוצות, בליגה הבחירה, שתי קבוצות המאותרות ביותר בישראל, שבאות מאותו ענף, שמתוקצבות מאותה עירייה, ויש יריבות ארוכת שנים, ולא סתם נקרא דרבי של ראשון, נקרא הסופר קלאסיקו של הכדוריד. אז אתה נכנסת להפועל בגלל אבא שלך, נכון? אני, זה סיפור, אני זה סיפור. אני התחלתי, למדתי בבית ספר של מכבי, תבין עד כמה זה היה לי מזל, מזל, עוד פעם. התחלתי בבית ספר, למדתי בבית ספר של מכבי, התחלתי לשחק במכבי, אבא שלי למעשה שם אותי במכבי, ואחרי שנה מישהו זרק איזה משפט לאבא שלי, ואבא שלי לא היה מרוצה או משהו, והעביר אותי להפועל. גדל. אחרת הייתי יכול לעשות כל הקריירה במכבי. מזל, ממש... אני מגיל 8, אבל למדתי בית ספר חביב, בית ספר חביב זה היה מעוז של מכבי ראשון. אוקיי. ובסוף עברתי להפועל, ומגיל 8 אני בהפועל. אז מגיל 8 אתה בהפועל? למעט שנתיים שיחקתי בחול. בית ספר, תיכון? עמית עמל. עמית עמל, שזה התיכון של הכדוריד בראשון. כן. ספר לי. מה זה בראשון? זה בארץ. ויותר מזה, בתקופה שלך בעולם. גם בתקופה שלי וגם בעוד תקופה, כן. פעמיים זכינו באליפות עולם. אליפות העולם לתיכונים בכדוריד. מדהים, מדהים, מדהים. אחד הרגעים שאתה הכי זוכר לטובה, קודם כל אתה נער מתבגר. אתה עוד לא חשוף לכל התקשורת. אתה עם החברים שלך מהבית ספר, מהשכונה, אלה שאתה מבלה איתם אחרי צהריים, ואתה מייצג תיכון. מייצג עיר שלמה, נוסע לאליפות העולם בדנמרק 92. אני הייתי כיתה י"א, הרי שיחקתי עם יותר גדולים ממני, אז... היית הכוכב של הקבוצה? הייתי, זכיתי במלך השערים של הטורניר, סתם, אבל זה היה, היינו קבוצה מצוינת באותה גילה. מצטנע כזה, הייתי מלך השערים של הטורניר. אז לא, כי היינו קבוצה, באמת היינו קבוצה, היינו קבוצה מדהימה שהלכה מהמחלקת הנוער, וזה גם היה הפועל ומכבי. זה עוד דבר, באמת, בתיכון, אתה לא הפועל או מכבי, אתה הפועל ומכבי, כי לוקחים את השחקנים הכי טובים מהעיר, מכל העיר. ואין שם מחנות? לא, ושמים אותה בתיכון אחד. ובגלל זה היינו קבוצה חזקה מאוד מגובשת, גם הפועל וגם מכבי. ונסענו לאליפות העולם בדנמרק ב-92. באמת התפתח הטורניר, אני זוכר, ישבנו במקלטים, מיטות קומותיים, אתה לא מאמין, אבל החוויה עצמה לחוות אליפות עולם בתור נער מראשון לציון ולזכות בסופו של דבר אליפות העולם, זה חוויה שאני לא אשכח לעולם. תאר לי את החזרה לארץ, החזרה לבית ספר. קודם כל אתה חוזר, אתה תלמיד יהודה א', ילד, מה אתה מבין? מחכה לנו אוטובוס בשדה התעופה, לוקח אותנו אוטובוס למועצת הפועלים בראשון. מועצת הפועלים, היום זה כבר שם איזה אולם, תיאטרון, איך זה נקרא? בראשון במרכז. לא משנה. לוקחים אותנו באוטובוס, מורידים אותנו כמו גיבורים. מה אנחנו מבינים, ילדים קטנים? מעלים אותנו לבמה, קוראים כל אחד בשם, והרחבה מלאה באוהדים, מלאה בתושבים, זכינו באליפות העולם. שמה, זאת אומרת, זה... לא רק תלמידי ומורים ואנשי בית ספר? לא, זה היה, וואו, בראשון זה היה איי מטורף.
ראשון לא הייתה כמו היום, אני מדבר על 92, זה לא את כל המערב, את כל הבלגן של 300 אלף תושבים, זה היה עיר יותר קטנה, אבל מחוברת, וזה היה מדהים, זה היה תחושה דירה. איך זה השפיע עליך? כי גם אני יכול ישר לחשוב גם על השפעה לא טובה שיכולה להיות לכזה סחרור לילד בכיתה י' א'. אני תמיד הייתי עם רגליים על הקרקע, גם כשזכיתי בתארים, וגם כשהייתי, לא יודע, תמיד הייתי עם רגליים על הקרקע, ולא שכחתי איפה גדלתי, ומאיפה באתי, וכמה עבדתי קשה כדי להגיע למה שהגעתי, כי זה החינוך שקיבלתי בבית. למעשה מי שגידל אותי ואימן אותי בצעירותי זה אבא שלי, שהוא זה שפתח לי את הדרך לכדוריד, אימן אותי אימונים אישיים, נתן לי את הבסיס, נתן לי לאכול לא מעט קש כדי להגיע לאן שהגעתי, והוא אימן אותי גם במחלקת הנוער, והיו תקופות שהיה לנו אינטראקציה לא טובה בבית בגלל זה, אתה מבין? כי הוא אמר לי משפט שאני כל רעיון, כל הרצאה, מה שאני לא מעביר, אני אומר את זה. אתה הבן שלי, כדי לשחק אתה צריך להיות יותר טוב מכולם. אתה יודע, אני בתור נער מתבגר שרוצה לשחק ומרגיש שמגיע לי לשחק, הייתי נדפק לפעמים בגלל זה. אבל אתה יודע, עוד פעם, זה משפט שהוביל אותי להיות הכי טוב, לעבוד הכי קשה, תמיד להוכיח את עצמי. אז אף פעם לא הייתי יוצא מגדרי כשהייתי זוכה בתארים. וזה משהו, אתה תמיד לשמור על צניעות, לשמור על רגליים על הקרקע, לא לעוף על עצמך. ונחזור לקריירת התיכונים. איפה שם הרגשת? כי כמו שאמרת, הילדים לא יודעים המון מימינם ומשמאלם. כבר היית מסומן כשחקן מאוד מאוד כישרוני, שכנראה תהיה לו קריירה, הוא בטוח תהיה לו קריירה מקצוענית מהעניין הזה. מחלקת נוער, קבוצת בוגרים, בית ספר. איפה הרגשת שאתה מצליח שהכל ככה, לנהל את הכל כמו שצריך, ואיפה בבית ספר עזרו לך? זאת אומרת, האם אתה זוכר שיחות עם מורים, עם מנהלים, שניתבו אותך על ה... לא, אם לא בית ספר לא הייתי מוציא תעודת בגרות. חד משמעית. היה לנו ליווי צמוד, ואני יודע שעד היום יש ליווי צמוד של הבית ספר. בזמנו היה דוקטור שמעון שיבר, מנהל התיכון. מבחינתו הכדוריד היה, שחקנים היו נחשבים כמו אלוהים בבית ספר. היינו מסתובבים והיו עוזרים לנו. בכל מה שצריך, אני אומר לך שהפסדנו שיעורים, והיינו מתאמנים בשעה 6:30 בבוקר, כדי לא להפסיד לימודים, אבל היינו מפסידים הרבה שיעורים, אז זה מורים אישיים, ועזרה במבחנים, ועזרה בתגבורים, ועזרה מה שצריך. אם לא הבית ספר, לא הייתי מוציא תעודת בגרות, חד משמעית. וזה משהו ש אתה יודע, זה כיף שיש לך תמיכה כזאת. אי אפשר, לא היינו מצליחים ללמוד, היינו בחול, היינו מסתובבים, היה לי נבחרת ישראל באותם שנים, הפועל ראשון, עליתי בגיל 16.5 לבוגרים כבר, שחקן מחלקת נוער, בית ספר אימוני בוקר, הייתי עושה 3 אימונים ביום. איפה אתה יכול לדחוף גם ללימודים? קשה מאוד. עכשיו, התמיכה היא משהו שאני מודה לבית ספר הזה עד היום, על זה שעזר לי להגיע לאן שהגעתי. דמות אחת מאותה תקופה שאתה זוכר שעזרה לך מאוד? תראה, זה לא דמות אחת, כי ליוו אותנו כל כך הרבה אנשים, אם זה ממנהל הבית ספר דוקטור שמעון שיבר, ואם זה המורה לספורט צביקה קורן בזמנו, שהיה מנהל המגמה והיה מחנך שלי באופן אישי, וורדה וורד שהיו מרכזות שכבה, ואבנר דרורי שהיה מאמן ועד היום... בעצם זה שאתה זוכר כל כך הרבה שמות, אתה חושב שנה, זה מדהים. שמע, זה הילדות אבל. אל תשאל אותי את השאלה. לפני זה... לא הייתי שואל את עצמי מי היום מורים שהם... לפני זה זכינו באליפות בתי הספר עם חטיבות ביניים. או עם עד כיתות ו', כיתות ז', כיתות ח'. זה לא באמת היה אותו דבר. כשאתה מגיע לתיכון 30 שנה אחורה, אתה זוכר את הדברים האלה, כי זה דברים שלוקחים אותך כל פעם. כל פעם מזכירים לי עוד עד היום, אליף עולם, אליף עולם, אליף עולם, אתה לא יכול להיות עם קבוצה. אתה יכול להיות רק עם תיכון. וכמה פעמים עשו את זה מדינת ישראל בכדוריד? פעמיים. אתה מבין? עשתה אחד מאלה שהיית שותף לרגע היסטורי. זה לא רק לבית ספר, זה לעיר, זה למדינה, אתה אלוף עולם. וזה כיף, זה גאווה. ובגלל זה המנהל תיכון הבין שהשחקני כדוריד, התלמידים של שחקני כדוריד, צריכים לתת להם את התמיכה וצריכים לתת להם את הכבוד גם. לא, הכבוד זה לא משנה, לא, זה משנה. תמיכה זה הרבה יותר חשוב. יכול להיות שיהיה מנהל או מנהלת אחרת. כבוד קיבלנו. מנהל או מנהלת אחרת, שיגידו מה זה השטויות האלה, תתרכזו בלימודים. אבל כדי להגיע להישגים חייבים את התמיכה, את האהבה, את העזרה, וזה היה לנו. זה היה לנו, וזה כיף. אני יכול להגיד לך היום, שאני מעורה בתיכון הזה, למשל, הסגן מנהל תיכון היום, זה סער פרנקל. זה מי שבא מהספורט. אז איזה כיף לשחקנים האלה שיש דמות כזה, שהוא מנהל מקצועי גם, שיש דמות כזה שמבין אותם, והיה מאמן, והיה שחקן מעמד גיל נוער, אבל יכול לעזור להם בדברים שצריכים. כי בלי זה קשה מאוד לשלב את הלימודים עם המשחקים, כשאתה לוקח חלק בארבע סוגים של מסגרות, בו זמנית, זה בלתי אפשרי. זה הזדמנות אדירה לילדים האלה לשלב בגרות, ללמוד בגרות ולשלב את הכדורגל ביחד. שירה, את תל אביבית מלידה. נכון. איפה גדלת? באיזה שכונה? איזה בית ספר? גדלתי ביד אליהו, שכונה בתל אביב, ולמדתי בעירונית
גיבור ישראל עד יסודי, ועירונית את בעל יסודי. ואז בזמנו עירונית את היה בית ספר מאוד טוב בכדורסל, גם בנות וגם בנים. הוא קצת ירד מנכסיו בשנים האחרונות, אני מקווה שהוא יחזור לתלם שהוא היה. עירונית את זה בית ספר, הוא בעצם מרכז הרבה משכונות דרום מזרח תל אביב, נכון? יד אליהו, שכונת התקווה. מתבסס על הרבה שחקנים ושחקניות שהיו בבני יהודה. היום קצת פחות. היו הרבה שמות טובים וגדולים גם בבנות וגם בבנים שצמחו. איך את הגעת לכדורסל? אני, מאז שאני זוכרת את עצמי, הייתי עם כדור, תמיד אהבתי להיות עם הבנים, לא היו לי חברות בנות כמעט בכלל. ושיחקתי כדורגל ושיחקתי כדורסל וכל מה שהיה קשור בכדור עד היום דרך אגב. בין אם זה טניס שולחן, בין אם זה סנוקר, אני תמיד מוצאת את עצמי איכשהו ככה מאותגרת ומשחקת. אבל נתפסתי על כדורסל, התאהבתי בזה, חייתי ונשמתי כדורסל, ובניגוד לעידן, אני הייתי תלמידה חנונית, תלמידה טובה. כן, הבית ספר תמך וכן עזר, אבל לא יודעת, בבית חינכו אותי לסוג של מצוינות כזאת, שגם הייתי מקבלת 90, אז הייתי מתעצבנת. וואו. כן, היו לי ציונים טובים, גם כשעשיתי את התואר במשפטים, בשנה הראשונה אפילו גם הייתי מצטיינת דיקן. אבל לא יודעת, אחרי זה אני שוכחת את הכל, אני כאילו נקודתית, משימתית, לומדת. זה יפה, כן, זה יפה שאת לומדת, ואז לשלב תוך כדי מצוינות בשני התחומים. עירונית את, כבר אז בעצם הצטרפת לתוך ה... זה לא מלגה, אלא מסלול של כדורסל. מסלול של כדורסל, אז גם, אני לא יודעת אם זה היום גם, אבל היינו מתאמנות בשש וחצי בבוקר, והולכות ללמוד. גם היום. גם היום, והולכות אחרי זה, ומתאמנות במסגרת הנערות של בני יהודה, וגם הייתי בבוגרות כבר בגיל 16-17, היינו עושות שלושה אימונים ביום, וגם אימונים שאם היינו מכניסות, היינו חיות ונושמות את המקצוע, ולא היה לנו זמן כמעט לכלום. היום כשאת מסתכלת באמת ממרום הניסיון שלך כמאמנת, זה לא יותר מדי עבור ילדות בנות 16-18, להיות בשלוש מסגרות שונות, שלושה אימונים ביום? תראה, זה תשובה, התשובה שלי תהיה מחולקת לשניים. אחד, אני חושבת שאם המסגרות מנוהלות על ידי אנשים שונים, היא יכול להיות בעייתי. אבל אם יש מסגרות שעובדות בסנכרון ועובדות ביחד, קרי, המאמן של הנערות הוא עוזר מאמן בליגת העל, או שהוא מאמן בנבחרת בית ספר, ויש תיאום, והשחקניות יודעות מתי הן הולכות לכאן, ויש להן לוח אימונים שבועי חודשי, והן עובדות בצורה מסודרת, זה יכול לעבוד פנטסטי. אבל אם כל אחד מושך לכיוון שלו, בסופו של דבר השחקניות נפגעות, מכירה הרבה מקרים כאלה. איך את הרגשת את זה בזמנך? אני לשמחתי היינו בנערות של בני יהודה, בבוגרות של בני יהודה, בליגת על בתי ספר, עם אותם מאמנים, זה היה אלי רבי ושיקי פלח, שעבדו ביחד ובתיאום, שיקי היה עוזר של אלי, ואלי היה אמון על כל הסיפור הזה שנקרא כדורסל נשים. אז זה אחלה, אז... טיפ, אחלה טיפ לצופים טיפ שלנו, מצוין. המנהלים והמנהלות, שמאוד חשוב הסינרגיה הזאת בין המסגרות השונות, כדי לא ליצור את העומס, וכדי שכולם ידעו ויראו מה קורה. לקחת את אותם מאמנים, לשים את אותם אנשי מקצוע שיעבדו בשיתוף פעולה, שיהיה להם אינטרסים משותפים, ככה השחקניות לא נפגעות, וההפך הן יוצאות מרווחות מכל הסיפור הזה. זיכרון שלך מהתקופה היא כשחקנית בבית ספר תיכון. למה אתה צוחק? קודם כל הוא צוחק. זיכרון זה לא הצד החזק שלי, אבל אני אגיד לך דווקא, אני אתן לך זיכרון שהוא היה פחות חיובי מבחינתי. הייתה לנו קבוצה מדהימה, הייתי בכיתה י' א', ואמרנו שזה הולך להיות השנה שלנו, אנחנו הולכות לזכות בכל התארים, ובאותה שנה הייתה שביתה, שביתה של אליפות בתי הספר, אז לצערי הפסיקו לנו, כמו פגרת קורונה, יש לי, היה לי דז'ה-וו, ואז הפסיקו לנו את האליפות, ככה שבתור ילדה אני זוכרת שזה כל כך כאב לי, וזה עד היום אני לוקחת את זה איתי. אבל סך הכל, כמו שעידן אמר, חוויות בתור תלמיד שמייצג את הבית ספר, החברים רואים אותך. בכלל, הליגה בתי ספר היא נותנת לך משהו אחר שליגה לנערות לא נותנת לך. יש חשיפה ויש טלוויזיה וכולם רואים אותך וכולם באים לראות את המשחקים, בין אם זה המשפחה ובין אם זה החברים והמגרש מלא. זה משהו אחר לשחק כשכולם צופים בך. אגב, אמרת טלוויזיה, היום את סוגרת מעגל כשאת הפרשנית במשחקים של הליגה, בשידורים הישירים בערוץ 1. אז דרך אגב, זה משהו שאני מאוד אוהבת. לינוף ואני כבר עושות את זה כבר 6-7 שנים. כיף לי מאוד
ליחצן את הליגה הזאת, אני חושבת שזה דבר מדהים לשחקניות שרואים אותם בטלוויזיה, זה נותן לך חשיפה. משהו אחר, חשיפה שאין לך במקומות אחרים, כיף לי לפרגן לשחקניות האלו, כיף לי שרואים אותם, כי לא תמיד, אתה יודע, לא תמיד מצליחים לראות אותם בליגת על בתי ספר. פרשנית, אבל את בטח יותר נזהרת, כי את אומרת, אולי ההורים שלה מקשיבים, ואולי הדודים והחברים, לא לחתוך שחקניות בשידור, זה בכל זאת ילדות. קודם כל, אני תמיד נותנת ביקורת בונה, ובצורה יפה, ובצורה... אני מקווה לפחות, אז אם אני אנצל את הבמה הזאת, ולהגיד אם פגעתי באיזה מישהו, או מי שאני מתנצלת, זאת לא הכוונה. התחלתי את השיחה איתך, ואמרתי לך שעם השנים אני התחלתי לא ללכת בין הטיפות, אלא להיות באמת אמיתית ולהגיד את מה שאני חושבת. כן, צריך לדעת איך להגיד את הדברים ולהעביר את המסרים. דרך אגב, גם עם שחקנים, כשאתה בא לשחקן לשיחה אישית, כמו שעידן אמר מקודם, אתה לא יכול לבוא ולהגיד את כל הדברים הרעים, כי אז הוא נאטם והוא לא יקשיב לך. אתה צריך להתחיל באיזה משהו שהוא, משהו שאתה מעריך אצלו, משהו שאתה אוהב אצלו, כדי לגרום לו, אתה יודע, לפתוח את האוזניים ולהיות יותר קשוב. לא סתם מן, אני אחזור על מה שעידן אמר, אנחנו פסיכולוגים, שאנחנו מאמנים. אני לא מזכיר מה שאני אומר. כי אתה יודע שאתה דמות בשבילי. אבל למה את חוזרת לך? לא דמות בשבילך. אתה רוצה שנספר את הסקופ? אהבה שלא מוצתה. אתה רוצה שנספר את הסקופ עכשיו? במלואה. עד שלא תספרי את הסיפור, עידן, לא. לא, אני רגוע, חבר'ה, הכל טוב. בבקשה, הפסקה של דקה, שירה מספרת את הסיפור שעידן. טוב, תקשיב, לי ולעידן יש היכרות רבת שנים. עכשיו, אני שיחקתי. אני מובכת, נכון? אני מובכת. אני בן אדם ביישן. תמשיכי, תמשיכי. אני בן אדם ביישן. עידן, אתה נקרא לסדר? שקט. תקשיב, אני הייתי שחקנית בהפועל תל אביב, התאמנו בהדר יוסף. ועידן היה שחקן כדוריד בנבחרת ישראל, והאימונים שלנו היו אחד אחרי השני. עכשיו, לא סתם נשארתי לראות את כל האימונים של הכדוריד, ואני עם השנים התחלתי להבין מה החוקים בכדוריד, אבל מאוד אהבתי את עידן, אני מודה, והנה אמרתי את הסקופ. אהבה, אבל למה אתה? 20 שנה אחרי. 20 שנה אחרי, סיפרתי לו את זה. בשביל לראות אותו. האמת היא, הייתי חולה על עידן. אתה יודע למה? ועידן לא... תקשיב, אני אגיד לך, יש בו משהו, הנה גם עכשיו שהוא מדבר, יש בו איזה קריזמה כזאת, ושאלתי אותו, ככה אתה מדבר על שחקנים שלך בחדר הלבשה, יש בו איזה משהו שהוא ממגנט, ואם הייתי שחקנית שלו, אז כיף להקשיב לו, כי הוא מדבר מתשוקה, הוא מדבר מאיזשהו פשן, שכיף לך גם לשחק בשביל מאמן כזה. עכשיו אומרים תמיד בליגת העל שהשחקנים עובדים בשביל עצמם, והם שחקים בשביל עצמם. כשאתה מצליח להביא שחקנים או שחקניות לשחק, לתת 5% גם בשביל המאמן, עשית את שלך. וזה משהו שאני חושבת שיש לו, וזה כיף להקשיב לו. אני חושבת שיש לנו בתור שחקנים, היינו ככה לויאלים לכל המאמנים שימנו אותם. נכון, גם אם לא אהבתי מאמן באופן אישי, בחיים לא קרה שאני לא אשחק בשביל המאמן, או אשחק בשביל הקבוצה, או ייתן לה 200%. או לשמור על הקו שלו בחדר הלבשה. נכון. ברגע שאין חיבור בין מאמן לשחקנים, אוטומטית זה לא יכול להצליח גם על המגרש, כי כשהם עולים למגרש, ואני רואה את הערכה ואת הכבוד שהם נותנים לי, עזוב שמה הייתי שחקן, ועדיין להביא אותם למצב שהם יעריכו אותך, כי חלקם היו איתי בחדר הלבשה, חלקם שיחקו איתי, חלקם חוו איתי את עידן כשחקן, והיום פתאום אני צריך לבוא בסמכות של מאמן. אבל כשהם עולים למגרש ומשחקים בשבילך, אתה כבר עשית את הדבר הכי חשוב מבחינת המאמן. השאר זה מקצועי. בן, אתה יודע מה אני אומרת לשחקנים שלי בתחילת השנה? אנחנו כמו משפחה, לטוב ולרע. עכשיו, גם בין בני זוג, יש עליות ויש ירידות. השאלה, איך אתה מצליח לנהל משבר, לנהל כעס? הכי קל זה ללכת ולדבר על השחקניות בקבוצה, או לפתוח על המאמן, וזה הדבר הכי קל שיש. אבל אם אתה שומר את הדברים בפנים, ובא לשחקנית שאיתך, או למאמן שאיתך, ואומר לו את מה שאתה מרגיש ולא מוציא החוצה, אלה הקבוצות שנבדלות מהשאר, אלה הקבוצות שבאמת יגיעו רחוק, כי אנחנו מכירים הרבה שיש שמות גדולים, ויש קבוצות גדולות, אבל משהו שם, תמיד אני מחפשת את המעבר, את הלויאליות כמו שאתה מדבר. איך זה נקרא? איך זה נקרא? חדר הלבשה בריא. חדר הלבשה בריא. לי היה, לי, אם אין לך חדר הלבשה בריא, אתה לא יכול להצליח. ברגע שאתה מביא שחקנים שלא מתאימים, קודם כל ה-DNA של המועדון שלך, ולא מתאימים באישיות שלהם, והיה לי נפילות כאלה, בעיקר עם זרים, אתה לא יכול להצליח. אין סיכוי. כשאין דינמיקה טובה בין שחקנים, בחדר הלבשה, כי הם צריכים לבלות כל יום, שעה לפני אימון ושעה אחרי אימון ביחד. אם אין דינמיקה טובה בחדר הלבשה, אתה לא יכול להצליח. גם יהיה לך את הכוכבים הכי גדולים. אני חוזר, הזכרת קודם את אלי רבי, שאימן אותך גם בתיכון וגם בנוער וגם בבוגרים, ושיקיפה לך שהעוזר שלו. אלי רבי זה בטח שם של אחד הבולטים ביותר באימון של כדורסל נשים בעשורים האחרונים ובכלל. ספרי לי קצת בטח מהעיניים של תלמיד או תלמידת תיכון, כמה הדמות של המאמן, אפרופו השיחה שלנו עכשיו בחמש דקות האחרונות, כמה הדמות הזאת חשובה. אני חושב שלצורך העניין, אם אנחנו מדבר על אמריקה, על המערכת של הבתי ספר שם והקולג'ים אחר כך,
המאמן הוא מאוד מאוד מעורב, לא רק בהחלטות מקצועיות, אלא בכלל בחיים של התלמידים והתלמידות, בלימודים, בציונים, הוא דוחף גם את הקטע החינוכי לצד הכדורסל, לצד הספורט. א', איך אתם רואים את התפקיד של המאמן היום, וב', אולי באמת תזכרי קצת, נגיד, בדמות כמו אלי רבי, מה הוא עשה עבורך כתלמידה? אני באופי שלי מאוד לויאלית למי שאיתי. הייתי מאוד לויאלית למאמנים שלי, ותמיד הייתי שומרת עליהם, ותמיד הייתי רואה אותם כאיזשהו מושא להערצה, וזה היה גורם לי לרצות להיות טובה יותר. עכשיו, בגילאים הצעירים על אחת כמה וכמה, עד שאתה מסיים את הנוער, ואתה נמצא באיזושהי מסגרת, שהמאמן הוא כמו אבא שלך ואימא שלך, והוא לא רק, יש פה הרבה מעבר למאמן שבא להעביר אימון וללכת הביתה. בליגה של בוגרים זה קצת אחרת, זה הופך להיות פחות רגשי, אבל אני חושבת שהתפקיד של המאמן הוא סופר סופר אקוטי גם בחינוך, ולא סתם שאתה שואל היום שחקנים צעירים בעבר שלהם, מי היה המודל שלכם? כמעט כולם יגידו שזה המאמן שגידל אותם ושחינך אותם, ובגלל זה אני תמיד אומרת, שימו את המאמנים הטובים בגילאים הצעירים. אני כל השנים הקפדתי, חוץ מהשנתיים שלוש האחרונות שקצת ככה לקחתי הפסקה מזה, לאמן במחלקה הצעירה של המועדון שלי, לאמן ילדות ולאמן קצל ולאמן נערות, וגם לקחתי נבחרות צעירות, כי אני חושבת שמעבר ללמד כדורסל, אתה גם צריך להשריש בהם ערכים של מוטיבציה ומקצוענות ווינריות. ובית ספר, ציונים, או שזה מחוץ לתחום? לא, זה לא מחוץ לתחום, מאמן הוא צריך להיות אמון על הכל, וכמו שאני אחר פעם אגיד עידן אמר, כי דרך אגב יש הרבה דברים, דווקא בתיכון פחות, מאמן אצלנו בתיכון לא היה מתעסק בקטע של לימודים, אלא היה מאמן, היה מחנך, אבל היה צוות מסוים, כמו המנהל, כמו כן, אבל כן היית יודע, שהם היו מתעסקות בקטע הזה, הוא לא היה יודע מתי אני הולכת לגבור ומתי לא. היית יודע אם השחקן מבריז, או היית יודע אם המורה היה לה בעיה עם שחקן, הייתה מדברת איתך. זה ברור, אם מאמן. היית מעורב, אם היית רוצה או לא היית רוצה. כשמאמן, ברור, אם יש בעיה עם איזה שחקן מסוים מבחינת התנהגות, הוא לא יהיה בנבחרת. הרי אתה יודע שהיום השחקנים, לפני אמא שלהם ולפני אבא שלהם, מה שהמאמן יגיד להם וינחה אותם, ברור, זה הדמות החינוכית. כמה פעמים קיבלת שיחות מהורים, תעזור לי פה ותעזור לי שם, כי אתה יודע שכמה השפעה יש למאמן. כי אימנתי גם ילדים, ובגלל זה אני אומר שאני מזדהה איתך, כי אני אהבתי מאוד, הייתי שחקן, ושילבתי את זה אימון ילדים. אני לא התחלתי לאמן בוגרים, זה לא בא אליי בבום שלא אימנתי בחיים. והיית מתעניין בציונים שלהם בבית ספר? ברור, עד היום באגודה שלנו, דווקא עכשיו זה בימים האחרונים, אנחנו קיבלנו את ההודעות וואטסאפ, מבקשים מכל מאמן בשכבת הגיל הצעירה של מחלקת נוער לבדוק תעודות. חבר'ה, ערכים, חינוך, זה לפני הספורט, זה לפני הכל. ואם יש תלמיד שהממוצע שלו שנכשל במקצועות? אז לוקחים אותו לשיחה, מדברים איתו, מביאים לו את העזרה, את הכלים להצליח. חבר'ה, לא כולם נהיים שחקנים, בואו, במחלקת נוער יוצאים כמה שחקנים שבאמת נהיים שחקנים, נבחרו את השחקני בוגרים, מעט מאוד, השאר הולכים לצבא, עוזבים את הכדוריד, עוזבים את הכדורסל, עוזבים את הכל, אבל לפחות שיהיה להם את הבגרות. אבל דרך אגב, בן שתדע, אם תיקח ברמה סטטיסטית ותראה, רוב הספורטאים שמחנכים אותם למצוינות, הם לא יהיו תלמידים גרועים. יכול להיות שמפעט חוסר זמן, או מפעט זה שהם יעדיפו ללכת לאימון ופחות להשקיע, יש להם את הערכים האלה לבוא ולהוציא ציון טוב, כי ככה חינכו אותם. זה לא רק ציונים, זה בכלל זה חינוך לחיים, זה דרך חיים. הספורט הוא נותן לך כל כך הרבה דברים שהם מעבר לרמת הכדוריד או הכדורסל. ברור. תסתכל שרוב הספורטאים הם אנשי צבא טובים, והם חברים טובים, והם לויאלים, והם תחרותיים, הם תמיד ירצו להיות מקום ראשון. כי זה החינוך של הספורט, וזה מה שהספורט בעצם נותן לך. וזה נכון לדעתכם באותן תוכניות של בתי ספר בספורט, לתת ממש תנאי שחייבים לעשות ציון מסוים כדי להמשיך להיות חברים בקבוצה? אני לא יודע אם זה לשים לימיט מסוים או ציון מסוים. אני חושב שצריך לשלב את זה ביחד. לא כולם יכולים להיות תלמידים מצטיינים. בואו, בואו נעשה את הדברים על השולחן, אבל יכולים להיות תלמידים טובים, יכולים לקבל את הכלים להצליח, אין סיבה שלא. וגם בוא נשאל אותך דבר כזה, הכוכב שלך יהיה תלמיד לא טוב, אז מה, אתה תעיף אותו מהקבוצה? צריך למצוא את הדרך. איך להביא בדיוק את השחקן למקום שאתה רוצה לעזור. השאלה היא באמת לא אם הוא לא טוב, השאלה אם הוא לא משקיע ולא אכפת לו. זה השאלה, בלימודים. זה משהו אחר. אם הוא רוצה ולא יכול, זה משהו אחר לבין לא יכול ולא רוצה. נכון. איך אתם מגדירים את עצמכם היום כמאמנים? מה הדבר הכי חשוב לכם? מה הדבר הכי חשוב לי? כן. מעבר לשהקבוצה תנצח. היושר המקצועי, הערכים שאני מקנה להם. מה ווינריות, כל מה שאני גיבלתי למעשה, אני מנסה להעביר להם את הידע שלי, בגלל זה אני הפכתי להיות מאמן,
כי יש לי הרבה ידע אחרי כל כך הרבה שנים שיחקתי גם בארץ וגם בחול, והמקצוענות שחוויתי בשנתיים האלה בגרמניה. אז אתה מנסה להביא את זה ולהקנות את זה לשחקנים שלך, שהם ילמדו, שהם ישתפרו. את ארגז הכלים שאני קיבלתי ואת היכולות שלי, להקנות להם. אבל מעבר לזה, קודם כל להיות בני אדם, לכבד אחד את השני, לשמור אחד על השני, לאהוב אחד את השני, לשים את הגוף שלך בשביל החבר שלך על המגרש, זה הכלים הכי חשובים קודם כל להצליח. שירה? אני לא אחזור על הדברים שעידן אמר, אבל אני אוסיף. הנה, אמרתי, אני לא אחזור. אני לא אחזור, אבל אני אגיד לך שמבחינתי חשוב לי באמת להיות דוגמה, כי באמת אני יודעת שהמאמן הוא איזשהו מושא שמסתכלים עליו, וחשוב לי מבחינת זמנים לבוא בזמן לאימון, וחשוב לי להיות מקצוענית, וחשוב לי שהשחקניות שלי ילכו בדרך הזאת, והיום כשאני מגיעה לקבוצה, אז הדבר הראשון שמנחה אותי זה איך אני ממקסמת את היכולות של הקבוצה ומביאה אותה הכי גבוה שרק אפשר. ואם תוך כדי אני אוכל לעזור לשחקניות, לתת להם ארגז כלים ברמה של ערכים וברמה של לקדם אותם ברמה המקצועית, אז הרווחתי. זה ככה אני רואה את ה... כן, כן, אנחנו גם באים משני מועדונים כל כך תחרותיים, שהקודם כל מתחילת העונה זה לא משנה באיזה סגל אתה ואיזה תקציב אתה, יש שתי מטרות. תארים, אליפות וגביע. זה קודם כל, לא משנה מה, אם אתה נחות או לא נחות, זה המטרות במועדון הזה. על זה אתה גדל בהפועל ראשון כדוריד, קודם כל הווינריות והניצחונות ולהיות הכי טוב. יחד עם זה, אתה יודע, יש שנים שהן פחות טובות. דווקא שם זה מסוכן, שבגלל שזה הערך, בגלל שזה הערך, לא לאבד ערכים אחרים בדרך. נכון. בטח לא בגילאים צעירים שבפודקאסט הזה אנחנו מדברים עליהם. לא, אבל בן, אתה יודע, תמיד אני שומעת מאמנים אומרים את המשפט, הדרך יותר חשובה מהתוצאה. שנייה. אני יכולה להבין ולהגיד שהדרך היא מאוד חשובה, אבל מי אמר שאי אפשר לשלב הישגיות עם דרך? כי בסופו של דבר, אם הדרך שלך תהיה נכונה, אתה תגיע להישגים. אז זה שאם אנחנו ניקח תארים, זה אומר שאנחנו סטינו מהדרך שלנו, אפשר לשלב ביחד, ולא בהכרח להגיד, הדרך, הדרך, הדרך. לא בושה להגיד, אני רוצה להביא תוצאות, אני רוצה להביא הישגים למועדון, אני רוצה לקחת אליפות, אני רוצה לקחת גבייה, ואם הדרך היא נכונה, אפשר לשלב את זה ביחד. לפני סיום, אולי איזשהו טיפ, בדרך כלל אני אומר לתלמידים ותלמידות, לספורטאים צעירים, במקרה שלכם אולי דווקא יותר מעניין, למאמנים של אותם הילדים והילדות בבתי ספר תיכון, דבר אחד שאתם ככה ממליצים להם, אולי משהו אפילו לא טריוויאלי. לא טריוויאלי? למאמני התיכון? כן. למאמנים או לשחקנים? מאמנים, מאמנים ומאמנות. אני אגיד לך משהו שלי עזר כמאמנת. בתחילת דרכי, ניסיתי לחכות אנשים אחרים. ניסיתי לקחת מהות תרגיל ולקחת... ניסיתי ללכת בדרכים שהיום אני יודעת, שדרך אגב זה טוב שעשיתי את זה כי ראיתי מה לא נכון. אני חושבת שכל אחד זה בסדר לקחת תרגילים וזה כולם מעתיקים מכולם, זה בסדר לראות מה אחרים עושים. אני חושבת שבסופו של יום מאמן צריך להיות נאמן לעצמו, וגם אם הוא טועה, לסגל לעצמו איזושהי דרך, שגם אם הוא לא יצליח, הוא גם אם יצליח שידע לפחות שהלכתי בדרך שלי, וזה מה שאני מנסה ללכת בדרך שלי, דרך אגב לא תמיד היא הדרך הנכונה, אבל לפחות אני יודעת שזה אני המאמין שלי, וזה משהו שאני הולכת איתו ואני שלמה איתו, וגם אם טעיתי, לפחות שזה יהיה בדרך שלי, ואם הצלחתי, הרווחתי בכלל. לא, לא לגמרי, תאמין בעצמך, תאמין בדרך שלך, אל תסתה ואל תהיה... תקשיב לרעשי רקע שיכולים לגרום לך לסטות מהדרך, גם אם אתה מאמן צעיר, ויש הרבה מאמנים צעירים שאין להם את הביטחון הזה, כמו שלנו יש מהניסמים, מרומי גילנו ומהניסיון שלנו, גם בתור שחקנים ומאמנים, לא להיות מושפע מדברים אחרים. תאמין בעצמך, תלך בדרך שלך וביושר המקצועי שלך, ואין לי ספק שמי שיעבוד קשה וילמד, כי צריך ללמוד וכל יום להשאיר את הידע, כי זה לא פשוט להיות מאמן, לא להיות מקובע, אלא לפתוח את הראש ולהגדיל ראש, גם יצליח בסופו של דבר. עידן אמר משהו שהוא מאוד נכון. אני חושבת שלהגיד אני רוצה להיות הכי טוב, ולהגיד אני אהיה שם זה לא מספיק. זה לא מספיק. צריך, אני יודעת מניסיון אישי שלי, כמה אני חי את הכדורסל וכמה אני נושמת את הכדורסל, כמה אני לומדת, כמה אני שומעת הרצאות, כמה אני נוסעת לאימונים בחול ויושבת שעות על גבי שעות, ושומעת מאמנים ורואה עוד גישות ועוד פילוסופיה, ובסופו של דבר לוקחת את הדברים שאני מרגישה טוב איתם ונכון איתם, ויוצאת לדרך. עוד הפעם, נגיד לך שלא עשיתי טעות בדרך, עשיתי, אני עושה, ואני אמשיך לעשות. אבל לפחות שנהיה נאמנים לדרך שלנו. שירה עליון, עידן מימון, תודה רבה לשניכם. היה ממש ממש מרתק לשמוע אתכם, ואני בטוח שגם למאזינים ולצופים שלנו. וכך אנחנו מסיימים פרק נוסף של סקולקאסט.
הפודקאסט של התאחדות הספורט לבתי הספר, אתם מוזמנים גם לכתוב לנו בפייסבוק של התאחדות הספורט לבתי הספר, ונתראה בקרוב עם עוד מרואיינים והפתעות נוספות. אני בן מיטלמן אומר לכם, תודה שהייתם איתנו, ביי ביי.